שלום, אני שי ממרפאת מרידיאן. אם אתם מתמודדים עם ירידה בזקפה או בתפקוד מיני, חשוב שתדעו, זה נפוץ מאוד. ויש לזה פתרון. במרפאת מרידיאן אנחנו משתמשים בטיפול חדשני, בגלי הלם, דיקור סיני, מכשיר פולסים אלקטרומגנטיים, פורמולה שמעודדת זרימת דם מחודשת ומטפלת בשורש הבעיה. בלי תרופות, בלי ניתוח ובלי תופעות לוואי. הטיפול דיסקרטי לחלוטין, בטוח, וכבר אחרי מספר מפגשים רבים מהמטופלים שלנו מרגישים שינוי אמיתי וביטחון מחודש. אני קשוב אליכם לאורך כל הטיפולים וזמין לכל שאלה. אל תחכו, קיבלו עוד היום גישת ייעוץ דיסקרטית במרפאת מרידיאן. אשמח לתת פתרון אצלנו. תקבלו פתרון מקיף שכולל איזון גוף ונפש בשיטה ייחודית אותה פיתחנו לאורך השנים ומובילה לאחוז מאוד גבוה של הצלחה.